איתי, שיהיה המון מזל טוב, איתי, מזל טוב עד 120. חבל שאנחנו לא איתך ביום הולדת, אבל נחגוג גם בלונדון. אנחנו מקווים ובטוחים שאתה עושה חיים ביום הולדת ובמסיבה, ותמשיך להיות אחלה גבר. ביי. מזל טוב. איתי, אנחנו פרחנו כדי שנוכל לצלם את זה, פרחנו כמה דקות. שיהיה לך המון מזל טוב ליום הולדת 40, והיה נורא כיף להיות איתך ועם אשתך בלונדון, ותבואו לבקר. מזל טוב, הרבה אושר ואושר. אומרים ש-40 it's a new 20, אז אני רוצה שתיקח את זה באופן מילולי, ותאר לך, אנחנו חוזרים עכשיו לנצח באר שבע, איזה קטעים יהיו. אז מזל טוב, ביי. איתי, המון מזל טוב. אוי, מפריעים לנו בווידאו, רגע. בואו, תצטרפו אליי לברכה. הנה, אתה רואה, כבר שמים עליי. מזל טוב, וחבל שאנחנו לא שם איתכם, אבל אנחנו פה בסני לשמשית, וזהו, שיהיה באמת בריאות ואושר לך, למשפחה היפה. אתה יודע, אומרים, מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה מופתעת. אז לך, לאשתך היפה, שלושת הבנים המקסימים, הרבה מזל טוב, תהנו בארץ, ונראה אתכם אחר כך. יום הולדת שמח, איתי. מזל טוב. מזל טוב. Bon anniversaire. Happy birthday, Itai. And Selamat Hari Jadi. And יום הולדת שמח. איתי, המון המון מזל טוב, ברוך הבא למועדון, שיהיה לך יום הולדת מקסים, ואנחנו נחגוג איתך בלונדון. אני מסכים עם טלי, ב100%. מזל טוב. מזל טוב. אבל יום הולדת שמח. מזל טוב. אנחנו מאוד אוהבים אותך. What else? Come on! אני אוהבת אותך המון, אבא שלום. לא. Happy birthday, hope you're enjoying the surprise party. Lots of love.